לכל הצופים, נדבר בעזרת השם בסמיכות פרשת וישב, פרשת מקץ, פרשת השבוע שאנחנו נקרא בעזרת השם בשבת זו, ונקשר גם כן עניין ורמזים מתוקים בחנוכה. כל המפרשים שליט וגם זיכרון לברכה הקדמונים, כולם חקרו לדעת איי רמוז איזה מקור בתורה בפרשת השבוע וישב, בפרט פרשת מקץ, שהיא נופלת ממש באמצע השבוע וגם כן עם חודש טבת בדרך כלל. מה הקשר שיש ביניהם ואיך למצוא את הקשרים ביניהם? הנה ידוע ומפורסם לכולם מה הייתה הגזרה של היוונים. היוונים גזרו על עם ישראל, כמו שמופיע בגמרא בכתובות, שכל בתולה שתנסה ביום הרביעי תיבעל להגמון, תיבעל לתפסה. עיין בספר חמדת ימין, מעריך שמה, מי היה תפסר? אלי פורטו, ככה קוראים לו. זה היוון, כי היו שלושה שמלכו 60 שנה כל אחד, אלכסון מוקדון, וגם אנטיוכוס, וגם כן אלי פורטו. ככה היו קוראים לו. בשם רשעי מרכב. ולכן רצוני בסיעדי שמיה להבין מה, למה תפסו. תפסו דווקא בגזרה זו. ודאי שהכוונה שלהם הייתה לבלבל את קדושת ישראל. לתמות את קדושת ישראל. והנה קדושת ישראל זה דומה גם כן לבניין בית המקדש. וצריכים להבין כל זה בפרשתיות שבוע עם יעקב ויוסף. בכל האחים, וגם עם חלום פרעו, ומה גם בניסיון יוסף באשת פוטיפר. אשת פוטיפר קראו לה זליכה, כמו שביא מרן רבי חיים ויטל, מספר כתב אשר, שהוא אומר שם שהשם שלה קוראים לה זליכה. צריך להבין מה הסוד הטמון בשם הזה, זליכה. עין שם רבי חיים ויטל שכותב שזליכה זה גמטריה זונה. באמת, האישה הזאת, שהיא אשת פוטיפר, שחלמה חלום, שעומדת לישא את יוסף הצדיק, וגם יוסף הצדיק חלם אותו חלום, אז לכאורה, זה הכוונה בפסוק, ויבוא יוסף לעשות מלאכתו, פירוש לחד מדי אמר, רבי שמואל בגמרא סוטה, אחד אומר, לעשות חשבונות, לעשות מלאכתו, מלאכתו ממש. ואחד אומר, לדבר עבירה יכוון, אבל אנחנו לא יודעים מה אמר מי ומי אמר מה. האם רב אמר לעבירה, או שמואל הוא שאמר את זה. אז ודאי, כל זה צריכים ביאור, ולהביא מקורות ורמזים בשורש התורה, כי נתמלת דלה רמיזה באורייתה. כבוד התורה הוא, לדרוש כל דבר שאמרו חז"ל שהוא טמון וספון בתורתנו הקדושה. נתחיל קודם כל, לפני שנבוא לניסיון של יוסף וגם למה אביו עשה לו כתורת פסים, נזכיר קודם כל מאמרם ז"ל על הפסוק וישראל אהב את יוסף מכל בניו כי בן זיכונים הוא לו. ועשה לו כתונת פסים. בן זיכונים, אז אומרים, זה הבן האחרון שלו, שהוא בן זיכוניו. אבל מקשים על זה, היה בנימין. בנימין היה האחרון, שהוא הבן זיכונים האמיתי. מה זה בן זיכוניו? לכן, התרגום אונקלוס פירש בן זיכונים בר חכים, שהיה יוסף, אפילו בגיל 17 שנה, היה ממש חכם גדול, בר חכים. בן זיכונים, זיכונים, כותב בעל הטורים, שיעקב
כל מה שלמד בשם העבר 14 שנה, שלא שכב באותו מקום, אלא וישכב במקום ההוא, בהר המוריה שכב, וישכב במקום ההוא, אבל בביתו של, בישיבה של שם העבר, לא שכב. מה היה עושה? היה עוסק ממש בתורה. יש לרמוז וישכב במקום ההוא, וישכב ויש קו. פירוש ויש יראת שמיים, קו זה קו בית אותיות. יוסף, יעקב אבינו קיבל כל התורה כולה. מה שיעקב התנבא, כל הנבואות בהר המוריה, שיראה לו הקדוש ברוך הוא, כל הדורות, כל הפרנסים, כל הראשי ישיבות, כל הגלויות, מה יהיה, מה לא יהיה. בעם ישראל, בעזרת השם, יצאו מהגלות הזאת. כמו שכתוב, אצל החזיר, כי, פרס, כי מפריס פרסה הוא וגרה לא ייגע. חזיר זה אדום, ולכן יעקב היה רואה אדום עולה, עולה, עולה ולא יורד, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא, כי משם יעלה ואני אוריד אותו. פירוש, כיוון שהיה עולה, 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 ולכן החזיר הוא תמיד אחרי הארנבת. הארנבת יש לה, הרגליים הן ארוכות, אבל הידיים קצרות. פירוש, מה שיש לאחור, פירוש, זה מדי וזה בבל. יוון היא ארוכה יותר מהם. כי גלות בבל זה 70 שנה. גלות מדי זה 52 שנה. גלות יוון 180 שנה. ולכן הרגליים של הארנבת שמסמלים את גלות יוון, כמו שאמרו שלמלך תלמי הייתה לו אישה, קוראים לה ארנבת, בצרפתית לג'רבואז. ולכן הרגליים שלה הן ארוכות. למה? כי המלכות הזאת, השנים שמלכה בארץ ישראל היו 180 שנה, אפילו שלא היה חורבן בית המקדש, לא כמו מדי, כמו בבל שהיה חורבן בית המקדש הראשון והשני, אבל כאן היה בית המקדש קיים, אבל אריכות הגלות הייתה גדולה. ולמה היה גדול כל כך, ובעיניהם היה, כמו שכתבו חז"ל, שהחשיכו עיניהם של ישראל? מכיוון שהייתה גלות רוחנית, ובן ישראל הוא לא יכול לסבול גלות רוחנית. הוא יכול ללחום כנגד המן, כנגד מדי, כנגד הכל, אבל ללחום כנגד דבר רוחני זה קשה להם מאוד. ולכן, כיוון שתרגמו התורה, היה בעיניהם כאילו נחרב את המקדש. למה? כי מפלספים את התורה, וזה לעם ישראל לא יכולים, כי החוכמה צריכה להיות אחת. הן יראת השם היא חוכמה, הן פירוש אחת. אחת היא החוכמה והיא היראת השם. לא יכולים לסלף, לא יכולים להכניס בה אלוהים אחרים, פירושים אחרים, דבר שיבוא לשקר את דברי תורתנו הקדושה חס ושלום. ולכן בעיני ישראל הייתה הגלות ארוכה. ולכן הרגליים של הארנבת הן ארוכות. למה? כי הגלות הזאת היא יותר ארוכה ממדי ומבבל. אבל הידיים שלה, פירוש מה שהיא, מה שלצד הפנים, פירוש שהיא מסתכלת בחזיר. מסתכלת בחזיר, זה, בחזיר זה אדום, ומלכות אדום, מפריס פרסה, מפריס פרסה, פירוש, הפרסות שלו פרוסות והולכות, ימים ושנים, כבר 2000 שנה שאנחנו, יותר מזה, זה אחרי חורבן בית שני, אנחנו כבר כמעט, קרובים ל-2000 שנה, ואנחנו בגלות הזאת, שהיא פרסה, היא פריס פרסה, אבל גרה לא יגע. פירוש, לא יגרור גלויות ומלכויות אחרות, כך אמר לו הקדוש ברוך הוא. כך אפשר להסביר מה שיעקב. אבל כל זה בזכות מה? וישכב במקום ההוא. ידוע שמקום זה הקדוש ברוך הוא. לכן כתוב במקום ההוא, זהו הקדוש ברוך הוא. וכיוון וישכב ויש קו. ויש קו בית אותיות, על ידי הקו בית אותיות אדם יכול להגיע ליוצ'ין, פירוש ראשי תיבות יראת שמיים. ויש קו, אבל יש גם הוו. הוו זה וו המושכת, וו החיבור. זה הוו של יעקב שאנחנו מחכים שיחזיר את זה לאליהו הנביא,
כמו שכתוב שם במלאכי, הנה אנוכי שולח לכם את אליה. אליה חסר וו, והשיב לב אבות על בנים. וו השיב. אל תקרא והשיב לב אבות. מתי יחזיר לב אבות על בנים? ולב בנים על אבותם. רק כאשר ישיג את מעלת ושלמות אות וו, שחסר לאותיות יו"ד כו"ד, יכניס את זה אצל אליה, ואז יבוא אליה, הוא מבשר הישועה, מבשר שלום. שבגמרא נקרא רגלי מבשר. והנה, כל זה מחמת, בזכות התורה שלמד. כל אותה התורה שלמד. אז לכן אני עכשיו ממשיך את הפירוש של בעל התורים. זה כנים, זה החוכמה. יש לנו שישה סדרי משנה, ובעל התורים הוא מצטט אותם. זין זה זרעים, קדשים, ישועות, מועד, נשים, הנה, אבל טהרות הוא לא לימד אותו. פירוש טהרות, הטהרה זה נובע מהאדם. אם האדם מטהר את עצמו מלמטה, קדישים אותו מלמעלה. זה יעקב, אביו שאמר את הדבר. אחרי שיוסף, הוא פירט לו את כל החלומות, כתוב ויגער בו אביו, ואביו שאמר את הדבר. בפירוש שאמר את הדבר, מצפה, הוא בא כמו שכותב רש"י. מחכים, הוא יודע שמה שיוסף חולם זה חלום אמיתי. אבל הוא לא רוצה, אבל זה תלוי בתנאי. תלוי בתנאי. שני דברים. לא רוצה שישמח מהחלום שלו. זה כתב מרן חידה בספריו, שידוע בגמרא כתוב בברכות דף נ"ד, נ"ה, שם בפרק הרואה, שמי שחלם חלום רע, בבוקר תפעם רוחו, תתעצב רוחו, דיה לו. פירוש שהחלום כבר נתבטל. על ידי שהאדם מצטער בבוקר ותפעם או ותתפעם מלשון חוזק, תלוי לפי החלום שחלם, אז ודאי שהעצבות הזאת, הצער שיש לו בבוקר, מבטל את החלום. וגם כן, אם אדם יעשה שלום, חלום חלום שהוא נפלא, ובבוקר הוא שמח, השמחה הזאת דיה לו ומבטלת את החלום. לכן אביו ידע שחלום יוסף הוא חלום אמיתי ועתיד להתקיים, ומה גם שהגמרא אומרת שאל יתייאש האדם מחלום טוב עד כ"ב שנים, כמו שהיה אצל יוסף הצדיק. והנה אצל יוסף הצדיק, כשבא אביו והשתחווה לו כפי החלום השני, ודאי, והנה הירח והשמש באים משתחווים לו, זה קרה ממש בדיוק בשנה השלישית לרעב, כיוון שלא היה רעב, אלא אחרי שסיימו שנתיים הרעב, בא יעקב והשתחווה אל יוסף. ושם כבר נגמרו חבית חלומות, חבית שנים, מאז היותו בן 17 שנה. כמו שמסופר פה בתורה, אבל תלוי גם כן, אז לכן, ויגער בו אביו. למה? כדי שלא ישמח. אומר מרן החידה בשם הרש פרימו, כדי שיוסף לא ישמח ויבטל את החלום שעתיד לבוא, כי אז אם יבוא, אז ודאי שגלות מצרים תהיה אחרת מאשר תעבור עליו, כיוון שהיה צריך לבוא למצרים בשלשלאות של ברזל, ותכף נגיע לאיזה רמז נפלא שאמרנו בסייעתא דשמיא, ולכן ויגער בו אביו, אבל כדי שיוסף לא ישמח. רק מה, ואביו שמר את הדבר. ואביו שמר את הדבר. תסתכלו בראשי תיבות. אפשר לומר בסייעתא דשמיא, שמר שין את א', הדבר ה', א', שין ה', אישה. אישה. אישה פירוש, מתי החלום מתקיים, מתי יוסף יהיה למלך, רק אם יעבור ניסיון האישה, אשת פוטיפה. זה יעקב היה שומר ומצפה. הוא לא יודע מה יקרה עם יוסף. אז ודאי שיעקב אבינו ידע בסוד, בגזרת בין הבתרים, שעתיד הוא לרדת למצרים עם 70 נפש. וגם יוסף, אלא לא יודע אם יוסף חטא עם אשת פוטיפר או לא.
לכן היה מפחד. מה עשה יעקב? התחיל ללמד את יוסף בצערותו, כשהיה עוד ילד, היה מלמד אותו, מכניס בו לשמיים. כל מה שלמד בשם העבר, כדי שהוא יעבור על העבירה הזאת. ולכן מובן, כשיעקב התגלה לבנו, כמו שכתוב, ויראה אליו בעד החלון, שראה, כמו שאמרו חז"ל, שיעקב התגלה ליוסף ואמר לו, עתידים אחיך להיכתב בחושן עפרון, ואתה גם הם עמהם, אבל אם אתה חוטא תיקרא רועי זונות. לא די שהשם שלך לא ייחקק על אבן שוהם, אלא גם שתתבטל לגמרי ותהיה רועי זונות במקום רועי כצאן יוסף. במקום שתהיה רועי הצאן של עם ישראל, כמו שכתוב שמה, אביר יעקב מדי אביר יעקב משם רועי אבן ישראל, זה יוסף. אז אם תעשה את העבירה, אז ודאי שתלחד ברועי זונות. ממילא יעקב היה מלמד לו כל התורה כולה בזיכונים. כי ידוע זיכונים זה תורה שבעל פה. עכשיו, ולכן עשה לו כתונת פסים. כל זה היה לשומרו מהעבירה עם אשת פוטיפה, ואני מגיע לזה בסיעתא דשמיא. הנה, אפשר לומר רמז קודם כל בפרשה הזאת של וישב, ולקשר אותה עם סוף הפרשה שהיא תיבת וישכחהו אצל שר המשקים ולא זכר אותו וישכחהו, לרמוז עניין יוסף עם חנוכה ויוון ואנטיוכוס. הנה זיכונים, כי בן זיכונים הוא לא, אחרי שהיה בר חכים. מה פירוש בר חכים? בר חכים זה הבן של החוכמה. כתוב בש"ס, אפשר להסביר את זה על פי מאמר המזל בגמרא, מה שנוגע לזית. לזית אומרים, אבא משכח וברא מפקח. אבא זה הזית. אדם אוכל זית, אז שוכח תלמודו, אם יש לו תלמוד. שוכח אותו. אבל אם יאכל, אם ישתה את השמן, אז מפקח. אז הוא מתחיל לזכור את מה, כל מה שלומד, וגם מה ששכח. עין בספר בן איש חי, הוא נותן שם איזה סגולה, איך שלא לשכוח, אפילו שאתה תאכל כאילו זיתים. רציתי לומר, בר חכים, פירוש, מה מתכוון כאן התרגום אונקלוס, שזה קונים בר חכים, בן חכם, פירוש, שהוא השמן, הוא לא הזית. בר חכים הוא השמן, הוא הבן המחכם. מה הוא הבן המחכם? זה השמן. השמן הוא מפקח, אבל מה עם הזית בעצמו שהוא אב? זה משכח. אב זה הגלות איפה שהיו שם. הגלות היא יוון. יוון רצו לשכחם מתורתך. כיוון שרצו לשכחם מתורתך, ולכן רצו לשכחם איזה תורתך? רצו לשכחם תורתך, תורה שבכתב? ודאי שלא. תורה שבכתב, כל אחד יודע אותה בעל פה. אלא תורה שבעל פה, שהיא התלמוד. שמה נתנו את כל הכוחות שלהם כדי לשכחם תורתך. פירוש, רצו לבטל מהם שישה סדרי משנה. דהיינו, זרעים, קדשים, נשים, ישועות ומועד. זה רצו לשכחם מתורתך. ולכן בר חכים, פירוש זיכונים, זה מסמל על המנורה, מסמל על החנוכה. למה מסמל על החנוכה? הוא רמז נפלא. כי זיכונים זה נותר כול, בסיעתא דשמיא, נון, זין זה זין, שבע. נשארו קנ"ן יו"ד, קנה. נשאר אות מ"ם, מנורה. זין, קנה, מנורה. זיכונים. כתיב חסר וו, כן? כמו שאמרתי לכם, שהוו זה תלוי ביוסף. האם ישמור על הברית שלו, על היסוד שלו, שהוא דוגמת וצורת עוד וו, זה תלוי בטהרות. טהרות זה יוסף. ולכן עשה לו כתונת פסים, כיוון שהיה בר חכים, וברחקים מסמל השמן, הוא מסמל תורה שבעל פה,
הוא מסמל שישה סדרי משנה, חוץ מוו, אז ועשה לו כתונת פסים. הוו זה הצורה, זה הכתונת פסים. אם ישמור על הכתונת פסים, שלא ילכלך אותה, שלא יטמא את נשמתו, שלא יטמא את השמן של נשמתו, שזה אותיות נשמה, השמן, אותיות נשמה, אם יזכור את המשנה, אותיות נשמה, אותיות השמן, זה המשנה, שישה סדרי משנה, אם ישמור עליהם, אז ודאי, ואביו שמר את הדבר. כל החלומות התקיימו לבסוף, כמו שנראה בסייעתא דשמיא. הנה זה בא, הרמז נפלא. עשה לו כתונת פסים, כתונת פסים מראשי תיבות פח, חף פה. חף פה זה פח, פח זה פח השמן. זה פח השמן. כמו שכתבו חז"ל על הפסוק, ויוותר יעקב לבדו, אל תקרא לבדו אלא לחדו. לחדו. מה זה לחדו? כד השמן. ואמרנו בסיעתא דשמיא, כד השמן הזה רומז ללמד וו מסכתות, ללמד וו... למד וו אורות של חנוכה. כי לחדו זה אותיות למד בהתחלה, וו בסוף, לא. לא כמניין למד וו, נרות, למד וו מסכתות, זה התלמוד. זה התורה שבעל פה, שיש לה רק למד וו מסכתות ולא יותר. ונשאר באמצע אותיות חד, קד, לחדו, מלמד שאותו קד שעליו חזר יעקב אבינו, מלמד שידליק למד וו אורות במקום שידליק יום אחד. כיוון שבפח נשאר רק להדליק יום אחד, בזכות יעקב אבינו שלחם כנגד המלאך, כמו שכתוב שם, והיה כי לא יכול לו. לא יכול לא, פירוש שלעתיד לבוא במלכות יוון, יוון לא יכולים לבטל את השמנים לגמרי, אלא שימצאו בעזרת השם פח שמן שידליק בו לא, לא פירוש למדבב ימים, למדבב נרות, סליחה, למדבב נרות. וזה הפשט ויגע בכף ירחו, בכף ירחו. פירוש, הוא נוגע בכף ירחו, ירחו זה המנורה. ירחה וקנה, גביעיה, פרחיה וכולו וכולו, זה מסמל על המנורה, ולכן ימצאו את, כפה, את פח השמן בחותמו של חותם של כהן גדול. אבל אני רוצה בסייעתא דשמיא להגיד עוד יותר דברים בעזרת השם נפלאים ומתוקים. העניין של הפח השמן שהיה חתום בחותמת כהן גדול, זה, לעניות דעתי, זה מרמז על בתולה. בתולה. שאם אדם לוקח את השמן מהפח, הרי זה כדוגמת בעולה, הוא פותח את הכלי. כמו שאדם בועל אישה, אשתו, ועושה אותה כלי. אבל כל עוד שהיא בתולה, הרי היא שמורה, ויש בה חותמת הקדושה, חותמת של כהן גדול. מה שמצאו פח השמן שבחותמת כהן גדול, זה מראה על בתולת ישראל. פירוש, שהרי כל העניין של בתולה, מתי נזכר פעם הראשונה בש"ס? בתורה, סליחה. מתי בתורה נזכר פעם הראשונה? נזכר אצל רבקה. כתוב שמה, והנערה יפת תואר ויפת מראה, בתולה ואיש לא ידעה. למה התורה מזכירה לנו את זה? מה שהתורה לא הזכירה את זה, לא בשרה, לא ברחל ולא בלאה, רק ברבקה. למה? פעם הראשונה שמופיע לשון בתולה שם, אצל רבקה. למה? באמת אפשר לתרץ על פי המדרש. המדרש, שם בפרשת ויצא, פרשת תולדות, סליחה, פרשת תולדות, כשאליעזר הגיע עם כל הניחוש שעשה, מסע את רבקה, שם התורה אומרת, והיא בתולה ואיש לא ידעה. למה הזכירה התורה את זה? אז אחר כך כתוב, ויעל לבן, כשאליעזר ביקש, תנו לי את הנערה, אז ויעל לבן. שואלים חז"ל, איפה היה בתואל? איפה היה בתואל?
על זה מתרסים שני תירוצים, חז"ל במדרש שני תירוצים. תירוץ ראשון, הקדוש ברוך הוא המית אותו כי לא רצה לתת את הבת שלו, רבקה, לאליעזר. הוא רצה לשומרה. ושם המוות בקערתו, בצלחתו של אליעזר, כדי שימות, להמית אותו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שלח מלאך והחליף את הסיכלת ידו. זה בתואל, הוא ששתה ואכל שם המוות ונפטר באותו לילה. ולעזר ניצול. זה תירוץ אחד. תירוץ השני, למה נקרא בתואל? שואל המדרש. כיוון שבתואל מלשון ביטולה. וכל, הנה, מכאן התחיל כל העניין שפרץ הפרצה הגדולה הזאת, שכל אישה שתנסה ביום הרביעי, תיבעל לאגמון, תיבעל לתפסר, כך היה נוהג בתואל, שהיה לוקח כל הבתולות ואחר כך חוזרות לבעליהן. הוא שהיה עושה הראשון את זה. דברים כמוסים, דברים נפלאים, שחז"ל מגלים לנו במדרש הזה. אז באו כל השרים אצל בתואל, אמרו לו, אם אתה רוצה לנהוג בבנותינו כדבר הזה, למה? כי היה מלך. אז אפילו שכתוב שאדם אסור לו בחברו, באשת חברו ובאשתו, ולא באשת חברו, אבל מכל מקום, כשהאדם הוא מלך, כמו שראינו אצל יפת תואר ויפת מראה, שהרי ידוע שהיו אחרי המבול, כל האומות גדרו עצמם מהעריות. ואם כן, איך המלך ואיך פרעה רוצים לקחת את הבת, את אברהם, רבקה ואשת אברהם, שרה, איך רצו לקחת אותה? לא גדלו עצמם? אז יש לזה שני תירוצים. תירוץ אחד, כיוון שהייתה יפת תואר ויפת מראה הרבה הרבה מאוד, אז זה אדם לא יכול לסבול. ומה גם שהוא מלך פלישתי, מלך מצרים, לא יכול, למה? כי המלך הוא צריך להיות תמיד מורם. וגבוה על שאר העם בהרבה בחינות, בסוסים, בחמורים, בכסף וגם בנשים. ולכן אם יש לו אישה יפת תואר ויפת מראה, זה לא נראה כפורץ גדר. כך יש תירוץ. כמו שראינו אצל אסתר המלכה, שאסתר נבחרה להיות מלכה אצל אחשוורוש, למה? כי הייתה יפת תואר ויפת מראה. ולכן ידוע ומפורסם התירוץ השני, שמה שגדרו עצמם זה המעריות, אבל אם היא בתולה, התירו לעצמם דבר כזה. למה? כיוון שהוא המלך, זה לא נקרא אשת חברו. כי המלך, השורשו במלוכה, אז זה לא, אף אחד לא חברו. הוא מעל כולם, הוא גבוה מעל גבוה, הוא גבוהים, מעל כולם. ולכן הוא נקרא ודבק באשתו ולא באשת חברו. ולכן היו מתירים לעצמם לקחת את הבתולות ואחר כך חוזרים לבעליהם. ולכן אמרו לו השרים, אם אתה רוצה לנהוג כך בבנותינו, תתן את המשל. אתה בעצמך תהיה למשל, תהיה האקזמפל, כמו שאומרים בצרפתית. כן? תהיה דוגמה. אז תיקח את הבת שלך. וממש באותו לילה נסה לעשות מעשה אונס כזה, אצל רבקה, וחלילה אם הייתה רבקה חס ושלום בעולה מאביו, זו הייתה צרה גדולה לעם ישראל. למה? כי יעקב אבינו נולד מרבקה. יעקב אבינו הוא ישראל אשר בחר לו, יא, ישראל סגולתו, עדות לישראל שבטייה. אם כן, איך היה הדבר הזה ויצחק לא יודע את זה? הרי יצחק הוא עולה תמימה, פירוש הוא ממש בתולה, הוא ממש עולה תמימה. עולה תמימה שהוא פירוש כולו לשם. הרי בתולה זה עניין של חביבות, וחביבות, ולכן כל חתן נותן לבתולה 200. למה? כי חביבה עליו, כיוון שהוא הופך להיות, כיוון שהיא הופכת להיות כלי. ואין אישה כורתת ברית אהבה אלא למי שעושה אותה כלי, כמו שכתוב בחז"ל, בגמרא. ואם כן, יצחק גם כן הוא העניין של בתולה, שהוא לא עבד מעולם עבודה זרה,
והיה תמיד רק מתקשר ודבק אל הקדוש ברוך הוא, והפשיט צווארו על המזבח כדי להעלות אותו לעולה, ובחר בו הקדוש ברוך הוא היה שלעולה, זה יצחק, ובזכות יצחק כל זה. אם כן, איך יצחק עולה תמימה ייקח אישה שאינה בתולה, ומה גם שהיא בעולה מבתואל על שם הבתולי, ולכן ימית אותו הקדוש ברוך הוא באותה לילה. ולכן התורה, מטעם זה, שהוא אמת, השרישה באותו מעמד של חסד, שהיא לא רק אישת בחסד שאף אחד לא נגע בה, אלא שבתולה ואיש לא ידעה, עין שם הראשים אומר, כדקה שלו, כדקה, אבל כאן זה יותר מזה, ואיש לא ידעה, אף אחד לא חמד אותה. למה? שהייתה יפת תואר ויפת מראה כל כך, פירוש שהמידות שלה היו כל כך יפות וכל כך נפלאות, עד שאף אחד לא יכל לנגוע בה, כאילו מלאך סביב לרעב ויחלצם. חונה מלאך השם סביב לרעב ויחלצם. לכן עידה תורה, כי לעזר היה לו בעיה. הן אמת שהבחורה הזאת, הנערה הזאת, היא בעלת חסד, כל זה. אבל מה עם הגוף שלה? ולכן כתוב שם, ותרד העינה. ותרד העינה, פירוש, כתוב שם, ותמלא את כדה. ותרד העינה ותמלא את כדה. לא כתוב, ותשאב. באו חזל ואמרו לנו דבר נפלא, שהמים עלו כנגדה. למה? כי אישה שעיניה יפות, אינה צריכה בדיקה. האישה הזאת, הנערה הזאת, כל כך יפת עין, כל כך טובת לב וטובת עין, ואמר, רבן יוחנן מזכאי, רואה אני את דברי בן עזרא בן ערך, יותר מדבריכם, שהיא לב טוב. ומי שיש לו לב טוב, אומר רבן יונה גירונדי, בפירושו על אבות, לב טוב, כלומר, לב מתוקן. אם האדם יש לו לב טוב, לב שלם, אז הוא מתוקן, כל האיברים שלו מתוקנים. גם המחשבה שלו רואה את הנולד, שכן טוב, יש לו עין טובה, הכל שמה. כמו שכתוב, טוב עין הוא יבורך. טוב עין הוא יבורך. אמרתי בסיעת השמיים, לפרש את הפסוק הזה, טוב עין הוא יבורך. טוב זה מחמת לב טוב. אם האדם יש לו לב טוב, טוב. על פי הלב טוב שאמר רבן יוחנן מזכאי, אז יש לו עין טוב גם כן. ולכן הוא יבורך. אל תיבורך, אלא יברך. פירוש, יהיה לו יברך י' ב'. י' ב' זה י' ב' שבטים. י' ב' שבטים. זה בא מרבקה, כמו שנתנה יעקב. הרי יעקב גם כן י' ב', מתחילה י' ואחר כך בסוף ב'. מה נשאר? קוף עין. מה זה העינה של קוף עין? הקוף זה מסמלת קדושה, והעין זה העין הטוב של יעקב. וישא עיניו, וישא עיניו היה, זה יעקב אבינו, והנה באר בשדה, וכו' וכו'. זה יעקב קשור עם העינה של העין, כמה שיש לו טובת עין. ולכן יוסף בנו, שהוא מוגדר, והוא שולט על העין הרע, בן פורת יוסף, בן פורת בא עלי עין, אל תקרא עלי עין, אלא עולי עין. ולכן יוסף הוא עולי על העין, כמו שכתוב פרשת השבוע, שלמדנו, ויהי השם את יוסף, ויהי איש מצליח. מה פירוש? האדם מצליח כל כך, כל כך, יש לו שולטת עין הרע עליו. אם שולטת עין הרע עליו, איך יכול להצליח? ולכן עמדתי בסיעת הנשמיה, למה יוסף הוא יותר גדול מהעין? כי העין הוא בגימטריה 130 ויוסף 156. הנה, מה ההבדל ביניהם? 26, פירוש שם של הקדוש ברוך הוא. כיוון ששם של הקדוש ברוך הוא לא זז מעיניו, ולכן ויהי השם את יוסף. כיוון השם י' כבב כיוון שהם את יוסף למעלה מהעין שהוא 130, ולכן ויהי איש מצליח. בלי זה אי אפשר. ואיפה הגיע לו העין הזה? מאיפה זה הגיע? ממשפחת לבן, ממשפחת בתואל. אפילו שבתואל, חוץ מהפרט הזה, היה עובד עבודה זרה, אבל היה להם מידות טובות.
שאם לא כן לא היה שולח אברהם את אליעזר לקחת מבני משפחתו, אלא שיודעים כלפי כל מה שהיה בקנען, ודאי שהמשפחה הזאת בחר הרע במיעוטו, ולכן היה להם גם כן מידות טובות. אם כן, נחזור לענייננו. אם כן, התורה מדגישה באותו מעמד שהקדוש ברוך הוא מגלה לו לאליעזר, אל תפחד. האישה הזאת, לא רק שהיא בעלת חסד, שעלו המים מהעינה, פעם קורא לה בער, פעם העין, מה פשוט? הבער צריך לשאוב ממנו, אבל העינה, אם אתה טובת עין, יש לך טובת עין על אחרים, ואתה בעל חסד, ואתה נותן ומשפיע, פזר נתן לאביונים, אז ודאי שהעין יעלה אצלך, כי העין תחת עין. העין של המים תחת עין, העין של האדם. מקלה שעין היפות, אין הצליחה בדיקה. אבל זה עדיין לא מספיק. עד שהתורה העידה לי אליעזר, והנערה יפת תואר ויפת מראה. ואיש לא ידע. פירוש, מה שעיני היפות, זה מחמת שאיש לא ידע. מחמת שהיא בתולה, הוא שמורה ומצורה מהקדוש ברוך הוא בעצמו. אם נאמר דבר כזה, יש מקום אחר שהיא גם כן בת יעקב, וקוראים לה דינה. ושמה כל הבעיה. שמה גם כן כתוב, אמרו חז"ל, לא כתוב, חז"ל אמרו שדינה הייתה יפת תואר ויפת מראה. זה כותב הרמב"ן. הרמב"ן על המקור, במקור שמה כתוב, ויאהב את הנערה, בני שכם, בני חשקה נפשו בביתכם, כל החשקה הזאת, ותדבק נפשו בדינה בת יעקב, לשונות כאלו שלא שמענו. אומר הרמב"ן, מחמת שהייתה דינה יפת תואר ויפת מראה מאוד מאוד. אז הוא שואל הרמב"ן, אז למה לא הזכיר הפסוק כמו שהזכיר אותה בשרה, אצל שרה, אצל רבקה, אצל רחל, למה לא הזכיר אותה הפסוק? אומר הרמב"ן, מחמת שבמקום עבירה, היופי הזה לא שווה שום דבר. כל היופי של האימהות שלנו זה נובע מרוחניות. זה יופי שמימי, זה לא גשמי. וכיוון שהיופי הזה גרם את העבירה, לא מצאה תורה אלא למחוק את היופי הזה, אפילו שהייתה באמת יפת תואר ויפת מאה, מאוד מאוד. כי במקום העבירה, התורה לא מדגישה את היופי. מכאן, כמה צריך לזהר, כמה מעשיות בגמרא, שהייתה בת אחת, שמחמת יופייה התחילו להסתכל בה. בא הרב ורואה איזה אחד מסתכל אחורי החלון, מסתכל בבת שלו. אז אמר, מה אתה עושה? אמר לי, אני ראיתי איזה בחורה יפה מאוד. טוב, אמר לו, בסדר, הלך, נכנס את ביתו, ואמר משהו ומתה מיד. אמר, מוטב שהיופי הזה לא יגרום עבירות לאחרים. כמה נשים צריכות להיות צנועות. הנה התורה מחקה את דינה, למה דינה? מה עשה דינה? הרי אנס אותה, כן? אבל כתוב, ותצא דינה בתליה, יצאנית, בת יצאנית. כבר חז"ל ידעו את מקור הנפש, ידעו לבחון ולחקור שרשי הנפש, כל המעלות שלהם, למה יצאה? אפילו שיצאה רק לראות בבנות הארץ, אבל יצאה, כבודה בת מלך פנימה, לא צריכה לצאת. מכל מקום וירא אותה השכם בן חמי. עכשיו שאלנו מה כתוב שם. אז כל העניין הוא עניין מאוד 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 נחוץ לדעת, כי הפסוקים שם כל כך גבוהים. נצטט עכשיו כמה דברים. אחרי, אז אם כן הייתה בתולה, דינה הייתה בתולה. והנה, פעם הראשונה שראינו שגוי מושחת תימא את דינה האותם, כמו שאמרו שם. מה כתיב אחר כך? בתצא דינה בת לאה. אבל לפני זה,
כתוב ככה. ויבוא יעקב שלם אל שכם. אחרי שגמר כל הבעיות עם שרו של עשיו, עם לבן, עם עשיו בעצמו. ויעקב נסע סוכותה ויבן לו בית ומקנו עשה סוכות. על כן קרא שם המקום סוכות. ויבוא יעקב שלם עיר שכם. אשר בארץ כנען בבואו מפדן ארם ויחן את פני העיר. ויחן את חלקת השדה אשר נעת שם אהרון מיד בני חמו באבי שכם במאה כסיתה. יעקב הגיע לארץ כנען, מיד הלך לשכם, קנה את המקום משכם אל חמור, מחמור אבי שכם. מה כתיב אחר כך? במאה כסיתה. מה זה מאה כסיתה? כתוב במדרש, לא יודעים מה זה מאה כסיתה. עד שבא רבי עקיבא, עליו השלום, אומרים חז"ל, יש לנו קשר כאן מרבי עקיבא. כל הבעיה הזאת כאן, כל הקלקול שהיה פה עם דינה ושכם ויעקב, עכרתם אותי להביא שני, כמו שאמר יעקב אבינו, כל זה קשור עם רבי עקיבא גם כן, כמו שנראה בסחת הנשמיים. הנה רבי עקיבא אומר במאה כסיתה, מה זה מאה כסיתה? אמר רבי עקיבא, כשהלכתי לאפריקי, שמיים קוראים כסיתה מאה. מה נפקא מינה? למוציא שם רע. זה עד כאן דברי המדרש. ודאי שהמדרש הזה, ומה גם רק רבי עקיבא שהוא דורש את זה, וקשור עם מוציא שם רע על בתולת ישראל, יש קשר גדול בזה. יש לנו קשר גדול בעניין הזה, מה שעשה השכם שטימא את דינה בת יעקב. ולכן שמעון ולוי אמרו, החזונה יעשה את החתן. וכתוב שם, כי עשה נבלה בישראל לזנות, לשכב את בת יעקב. נבלה עשה בישראל לשכב את בת יעקב. התחיל בישראל, זה יעקב, וסיים כי לשכב את בת יעקב. מה סוד, מה רמז תמון פה ישראל ויעקב? מיד אחר כך כתוב, ויצב שם מזבח, ויקרא לו אל אלוהי ישראל. פירוש, עד כאן זה היה יעקב. ויעקב נסע סוכותה, ויעבו יעקב שלם. כשקנה מקום שמה, אצל שכם, הוא יצב מזבח, כן? ויקרא לו אל אלוהי ישראל. הוא קורא לו על השם, ויקרא לו אל אלוהי ישראל, לא שהמזבח קראו אלוהי ישראל. אומר רש"י, לא שהמזבח קרוי אלוהי ישראל, אלא השם שהיה הקדוש ברוך הוא עמו והצילו. הקדוש ברוך הוא היה עמו כשהיה בבית לבן, כשהיה עם שרו של עשיו, עם עשיו עצמו, והציל אותו. קרא שם המזבח על שם הנס. מה עשה? קרא על שם הנס להיות שבחו של מקום נזכר בקריאת השם. פירוש, כלומר, מי שהוא אל, הוא הקדוש ברוך הוא לאלוהים ששמי ישראל, וכן מצינו במשה ויקרא שמו השם ניסי, לא שהמזבח קרוי השם, אלא השם הנס קרא שם המזבח, להזכיר שבחו של מקום ברוך הוא השם ניסי. ורבותינו דרשו שהקדוש ברוך הוא קראו ליעקב אל, ודברי תורה כפטיש יפוסי סלע מתחלקים לכמה טעמים, ואני ליישב פשוטו של מקרא באתי. רש"י מעריך פה בקריאת השם אל ישראל, זה לא המזבח שקראו כך, אלא אדם רואה את המזבח וזוכר את הניסים שעשה לו הקדוש ברוך הוא. הניסים עם לבן, הניסים עם שרו של עשיו, הניסים של... ודאי שאם מדברים בנס, ודאי שקשור לנס חנוכה. זה מוכרח שקשור בין חנוכה. מה הקשר שיהיה בין חנוכה? הנה אפשר לומר ככה. ודאי ששכם הזה, שלקח את בתולת ישראל, זה ודאי שקשור ליוון. שהם היו
לוקחים את הבתולות, בועלים אותן, ואחר כך חוזרים לבעליהם. וזה, מה נקרא זה? זה נקרא נבלה בישראל. מצאתי רמז נפלא בזה במדרש משלי. במדרש משלי על הפסוק, כתוב שמה, והיה בהתנשא. כתוב שם, אם נבלת בהתנשא. אם נבלת בהתנשא. מה פירוש אם נבלת בהתנשא? אומר המדרש, זה מלכות יוון, שגזרו גזרות על נשותיהם של ישראל. וכן לוקחים, יש כמה גזרות בישראל גזרו. גזרו שלא ילכו למקווה. לא שבעלו את נשי ישראל, פירוש נשים שהיו נשואות, לא בעלו אותם, אבל הכריחו להשמיד את המצווה של המקווה. הכריחו עם ישראל לבעוט נשותיהם בנדותם. זה דבר בלתי אפשרי לעם ישראל. ולפעמים לא היו חולים והיו בועלים אותם בנדותם. כך כתוב במדרש. מאיפה מביא ראיה? והיה בהתנשא, אם נבלת בהתנשא. שנאמר, כי נבלה עשה בישראל לשכב את בת יעקב. מה קשור זה לזה בכלל? מה קשור כי נבלה עשה בישראל למה שהיו, שמה היה בישראל פירוש, הייתה ביטולה, לא הייתה מעולה בכלל, לא הייתה אשת איש. כן, מה קשור הגזרה הזאת אם נבלת בהתנשא? למדת שלשון נבלה זה עניין של כיעור, ואמרתי לי שעת הנשמיה, נבלה זה גם כן מלשון נבלה, מלשון ההפלה, כמו שכתוב בתהילים, ועליהו לא ייבול. מה פירוש לא ייבול? ועליהו, העלה של העץ שלו, שהוא תמיד קשור עם התורה, והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן בעתו, ועליהו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. אם עליהו לא ייבול, ודאי שכל אשר יעשה יצליח. מה זה לא ייבול? מלשון נבלה. מה זה נבלה? טריפה, אני יודע מה זה טריפה. בהמה טריפה שהיא חולה, ששהיינו תקובת הוושת, דעת השח, זה נבלה. דעת השח, אבל לא כולם פוסקים ככה. אבל תרפות בריאה, תרפות בשדרה שלה, בעקובה, מן העקובה המעלה, בגידים, בצומת הגידים, וכו' וכו'. ביורדי על שם כתוב כל העניין של נבלות. מכן נבלה את פירוש שהבהמה מתה בלי שחיטה. דהיינו היא נופלת למיטה. זה הפשט, נבלה. אז יוון, מה רצו לעשות? רצו ממש להמית את המצווה הזאת של הקדושה. כי העניין של טומאה כתוב אצל הבעל הנידה, כתוב שמה, ותהי נידתה עליו. ותהי נידתה עליו, כותב הרמב"ן שם הסוד. העניין הוא שהנידות, פירוש הטומאה, היא נתקפת עליו, נזרקת על האדם הבועל, את הנידות. וזה חמור מאוד. אז רצו על ידי זה שכל עם ישראל יטמא חס ושלום. אבל מה שקשור אם נבלת, פירוש, כעשה נבלה בישראל, נשכב את בת יעקב, הקשר הוא שעל ידי שהאדם יבעול את הנידה, הרי הוא חייב קראת. ואם הוא חייב קראת, הרי ימות בידי שמיים. ואם ימות בלשמים, זה נקרא נבלה. זה הקשר מהפסוק הזה. אבל, וזה מלכות יוון. משם לקחתי גם כן את הראיה שבעילת בתולים, כמו שהיו עושים ההגמונים, שכל בתולה שתנסה ליום הרביעי, תנסה להגמון, זה נבע מפה. מכאן נבע העניין. כי עשתה נבלה בישראל. וזה מלכות יוון. זה ודאי מלכות יוון. ולכן אמרתי בסיעתה נשמיה להסביר ככה. לשון נבלה ולא לשון תועבה או לשון כיעור. תסתכלו בתיבת נבלה. נון בית למדי. אם תהפוך את האותיות, תמצא בתולה ניסית ליום הרביעי. מכאן יצא לחזל פסיעתה דשמיה, שהיו
נושאים אישה ביום הרביעי, חוץ מהפשט בגמרא, שביום הרביעי, מכיוון שלמחרת יום חמישי, היו מתאספים כולם לבוא לשמוע ספר תורה, והיו הדיינים נקבעים שם כדי שכל אחד יבוא, עד האלוהים יבוא דבר שלהם, כל אחד יבוא עם חברו, כדי ללבן את העניין, הן בפיקוח לב, הן בעניין כסף, הן בעניין נפשות, בכל העניינים של ממונות ושל הזיקים, בבקמה, במציאה, בבטרה, הלכות שכנים, אז היו מתאספים שם. ולכן רצו היוונים לבטל, וגזרו כל ביטולה שניסית ליום הרביעי, ביטולה ניסית ליום הרביעי, תיבעל להגמור. הרמז הנפלא הוא ככה, ביטולה ניסית ליום הרביעי, זה אותיות הפוכות בחושך, אותיות נבלה, כי נבלה עשה בישראל. מכאן רמז, שיבטלו היוונים, כמו שביטל שכם בן חמור, ביטל את הקדושה של דינה. ומתי ביטלו את זה? ביום הרביעי, כי למחרתו יש דין, יש עניינים של דינים, שחז"ל אמרו שכל העולם קיים על הדין, על הדין, על האמת, ועל השלום. אם אין דין, אין אמת, אומר הירושלמי. אם אין דין, אין אמת ואין שלום, כך כתוב בירושלמי. אם כן, נסו לבטל את הדין, ולכן מופיע ומתגלה הדין באותיות דינה. דינה בת יעקב, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. דינה בת יעקב, לשכב את בת יעקב, שהיא נקראת דינה ולא בת לאה. לא, בת יעקב. אפילו שלמעלה כתוב את אצל דינה בת לאה, זה מחמת יצאנית בת יצאנית. אבל למטה נבלה עשה בישראל, שהיא מדרגה יותר גדולה של קדושת ישראל, שזה עניין של ביטולים, זה עניין של חותמת כהן גדול בפח השמן, שאף אחד, אף גוי לא מטמא אותו, כי הוא סגור ומסוגל. אבל נשכב את בת יעקב, מתי יגזרו הגזרה? זה נבלה אותיות בתולה ניסית ליום הרביעי. רצו לבטל את זה. ולכן התורה נקטה בדקדוק לשון נבלה. כי זה מסמל על הכעור הזה שרצו לבטל בתולה ניסית ליום הרביעי, אותיות לבנה. כי עניין של לבנה זה עניין של יעקב אבינו. העניין של קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. זה עניין של צניעות. זה עניין הפח הזה שהיה תמון וספון בחותמו של כהן גדול ויקדה אמרי זה יעקב אבינו, שחזר אותם פחים. לא מחמת שחבים עליהם ממון, ממונם יותר מגופם, יותר מזה. ממונם כזה שהתקדש בקדושת המזבח. יעקב חוזר על זה. ולכן אמרתי בסיעתה דשמיא לה דבר נפלא ליישב לשון הגמרא בשבת. גמרא אומרת כמה זמן להדליק את הנר של חנוכה. גמרא עד שילכו רגלי לתלמודאי. כך כתוב שם בגמרא. מה זה תלמודאי? אומר רש"י, אנשים מלקטים עצים קטנים ומוכרים אותם, כי כל האנשים היהודים נכנסים לבתיהם, אז מדליקים את האור, לחמים את הבית, וכשזה עם לוקחים בקעות עצים גדולות, וכשנגמר להם העצים, אז צריכים קצת עצים דקים. אז התלמודאי האלו, הם, מה עושים כל היום? מקבצים, הולכים מקבצים ברחובות, הם ביערות, מקבצים עצים דקים מאוד, וכולם צריכים לזה. אז שאלתי בעצמי, למה צריך לקשר אותם עם התלמוד האלה? מה נוגע נס חנוכה לזה? אמרתי בסיעתא דשמיא, כי האנשים מזלזלים בעצים הקטנים האלו. מי שומר על זה? אנשים רוצים עצים ככה עבים,
כדי לחמם בית חודש, חודשיים. מי שם לב לעצים הדקים האלו שהם נזרקים, ואף אחד לא שם לב עליהם. כמו אדם לוקח גפרור, הוא מדליק את האור, ואחר כמה עושה עם הגפרור הזה? זורק אותו, וכי הוא שומר אותו, מה יעשה לו? זה מוסר גדול מאוד. מוסר גדול מאוד שהאדם לא מדקדק בגפרור הקטן שהדליק. לפעמים, וזה קורה גם כן בכל מקום, בכל מקום קורה דבר כזה. יש לך אדם שבא ונפץ אור ממנו, אפילו אור קטן, והוא הדליק את הגפרור הזה. והקהילה אחר כך, העיר, לפעמים בית המדרש כזה, קליק, עכשיו אתה רואה מאורי אור, אתה רואה אורות גבוהים, אורות יפים, נזהרים, כספירים, בעלי רקיעים. כולם אומרים, מי עשה את זה? זה הבן אדם הזה, זה הרב הזה, זה הזה. שכחו את הבן אדם שהדליק את הגפרור, הקטן. מה עושים עם העץ של הגפרור? זורקים אותו. מזנזרים באותו גפרור. לא אכפת להם מהעצים דקים קטעים האלו. למי צריכים לחמם את הבית, להמשיך לחמם? זה העצים קטנים. האנשים התלמודאים האלו זכו לשמוע את הלשון של, את השם שלהם. למה? כי הם היו חסים על אותם עצים דקים. ולוקחים אותם, מרימים אותם. מה מסמל זה? מסמל יעקב אבינו, עליו השלום. מה עשה יעקב אבינו? חזר על אותם פחים קטנים. אותם פחים קטנים, לא מחמת שהיו סתם פחים קטנים, זורק אותם. יש לו מיליארדים עכשיו. אלא הפחים קטנים האלו, זה הפח שמן שלקח יעקב אבינו. וכשנגלה אליו האלוקים בחלום הלילה בהר המוריה, נגלה וגילה לו כל הסודות, כל הדורות, כל העקידות, כל הגלויות, כל המלכויות, כל מה שיהיה. מעטה ומאותו חלום עד ביאת משיח צדקנו במהרה בימינו. קם בבוקר, מה עשה? ויצוק שמן על ראשה. לקח את השמן הזה שבא מן השמיים, הורידו לו מן השמיים, כמו שכותבים המפרשים, כמו שכותב יונתן בן עוזיאל, ועוד, רבינו בחיי. והפח הזה הוא כל כך קדוש. אז מה עשה? ויצוק שמן על ראשה. הוא יצק שמן על הראש שלה. ושאמר מה שהיה נשאר, ודאי. אז אמרתי בסעד רשמה, היה לשון יציקה ולא לשון ויסך. על ראשה. למה ויצוק שמן על ראשה? גם שיחה מועילה. אלא ויצוק היה כאן ניצוק חיבור, פירוש. אחרי שהיה שופך את השמן על הראש של המצבה הזאת, המצבה זה המזבח. כמו שכתוב פה, ויצב שם מזבח, לשון מצבה ולשון מזבח. ויקרא לו אל אלוהי ישראל. יעקב תמיד ממשיך עם קדושת הר המוריה. אפשר לומר שהר המוריה זה עניין של בתולה. זה מקום שלא נבעל מהטומאה של עבודה זרה. אף עבודה זרה לא שמה את היד שלה. הנה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, קח את בנך, את יחידך, ולך אל הר המוריה. הר המוריה, מה זה הר המוריה? אל ההרים. אל ההרים, מה זה ההרים? אז ראיתי אחד אמר, הערים אותיות המוריה, כמה זה טוב, כמה זה אמת. פירוש, אף אחד לא ידע המקום הזה, אבל הקדוש ברוך הוא גילה לו לאברהם אבינו. לך, אברהם אבינו, אני אומר לך, איפה זה? לכן ידע, היה ענן הולך איתו ומראה לו את הדרך כמו GPS. הגיע שמה, אז חלם את החלום הזה, יעקב אבינו, אז ודאי שהמקום הזה לא עבדו עליו עבודה זרה. כי שאלו המפרשים, למה, איך עשה אברהם אבינו את העקדה שמה? אולי העקדה הזאת והמזבח הזאת פסולים? למה? כי עבודה כזאת על עבודת עבודה זרה, כי כתבו חז"ל שלא הניחו העובדי עבודה זרה מקום שלא שלטו בו בעבודה זרה.
לכן אברהם אבינו היה מפחד, אומר לה, מה אני אעשה שם? כי הוא יודע, מסכת העבודה הזרה של אברהם אבינו יש בה 400 פרקים. אז הוא יודע כל ההלכות, הוא יודע כל המקומות. המלוק מחוז, זאת אומרת, המקום הוא לא בעול. זה לא מקום שעבדו בו הגויים, זה לא בעולה, זה בתולה. ולכן, זה מדוקדק לשון חז"ל, שהקדוש ברוך הוא, זה בפרק ד' רבי אליעזר, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון מקרקע בתולה. על הקרקע בתולה הזה. למה נקרא קרקע בתולה, הר המוריה, קרקע בתולה? מה גם במדרש כתוב שהמצבה של יעקב אבינו תחב אותה הקדוש ברוך הוא ברגל ימינו, תחב אותה וידה למטה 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 ונעשית אבן השקיעה. פירוש אף אחד לא נוגע בה. משם מושתף כל העולם. שם קיים כל העולם. אז רואים שיעקב אבינו ידע כל הסודות האלה. ולכן לוקח את השמן הזה, ויצוק שמן על ראשה. פירוש, כשהיה נשפח השמן מהפח, אז נשפח, הוא מקושר גם כן עם אמא למעלה. אפשר להסביר על ראשה, לא דווקא על המזבח, על ראשה של הפחית. ואם תשאל אותי, הרי אין ניצוק חיבור, ולא כתפרס, לא בתומעה ולא בתהרה, ככה בגמר הגיטין. אז התירוש הוא פשוט. אם יש לי, הפירוש שמה שאין ניצוק חיבור, לא לתומעה ולא לתהרה, חש שיש לי כלי למטה עם מים טמאים. ואני שופך מים עכשיו מכלי טהור, שהוא עליון, שופך למטה. לא אומרים שהניצוק והחיבור מקשר את המים התחתונים שהם טמאים, עם המים העליונים שהם טהורים ומטמא אותם. לא אומרים דבר כזה, וכן להפך. זה אמת, למה? כי זה לא מספיק לא לטמא ולא לטהר, החיבור, גדרו הוא, לא, אין אמת שבעבודה זרה כן אומרים את זה. אבל זה תלוי בדינים, לומדים מפסוקים. אבל כאן, לטהר כלי, חיבור לא מספיק. ניצוק חיבור לא מספיק, כי צריכים להכניס את זה במים, לגמרי לטהר אותו. או צריך שיגע בשרץ, בגופו של שרץ, חיבור כזה לא מספיק, כי לא נוגע ממש בגוף החפצה של התומעה או של התהרה. מה שאין כן פה, ורק שם אז למדתי ניצוק לב חיבור בתומעה ובתהרה, למה? כי כדי לשנות ולהחליף סטטיקו, להחליף מצב של תומעה לתהרה, זה אי אפשר על ידי ניצוק שיקרה חיבור ואז יהפך את זה לטהרה. לשנות אותו מטומאה לטהרה זה אי אפשר. בעינם גוף המים, בעינם גוף השרץ, לטמות גוף המים לטהר. אבל כאן רוצים רק להלביש את השם של השמן שהוא למטה עין למעלה. והוא מצב שהוא לא, אין לו, זה אותו שם, זה אותו מין. זה שם שמן שאין לו לא קדושה ולא טהרה, אפשר לקדש אותו. קדושה אפשר להכניס. הבנתם מה שאני רוצה להגיד? אם כן, השמן הזה שהיה בפח, הוא היה שמן קדוש שירד מן השמיים. וחיצי מה כשיורד מן השמיים, מה פירוש? איזה קדושה יש בו? קדושה יש בו רק אם האדם עושה בזה חפצה של קדושה, חפצה של טהרה. ולכן יעקב חזר על אותם פחים קטנים שאף אחד, מה שיש לי בקבוק שמן, אני שופך, כשנשפך הכל, אפילו נשאר אסוך שמן, אף אחד לא שם לב. יעקב אבינו חוזר על אותם פחים קטנים. ולמה חוזר על אותם פחים קטנים? כי זה היה במקום בתולה. עכשיו אני אגיד לכם דבר נפלא. יעקב אבינו קם בבוקר וקורא למקום הזה שער השמיים, בית אלוקים, מה יקרא לו? בית אל. נותן לו בית אל. מה השם הזה בית אל? אמרתי בסייעתא דשמיא, זה כדי להודות לשם שנולד מרבקה אמנו שהייתה בתולה ולא נטמאה מבתואל,
שרצה לבעול אותה, כמו התפסר והאגמות שהיו בעלים את הבתולות, כמו שהיה עושה אלי פורטו, כמו שכתב בחמדת ימים. אז זה ודאי שלא. לכן יעקב אבינו אומר ככה, אם נולדתי קדוש כזה, והקדוש ברוך הוא מראה לי, כל הקדושה אחרי שהשגתי את הבכורה, לקחתי את הברכות, ברכני אבי, ועכשיו הקדוש ברוך הוא מראה לי כל כך סודות נפלאו מה שלא זכה שום אחד לגלות, חוץ ממשה רבנו, ודאי, אדון הנביאים, אבל ודאי זה בזכות יעקב אבינו. תורה ציווה לנו משה, מתי? מורשה קהילת יעקב, כי קיבל התורה מיעקב, קיבל את הקדושה מיעקב. היעקב אבינו זה בחי שבאבות, הצלם שלו חקוק בכיסא הכבוד, פירוש שער השמיים, ולכן קרא את זה בית אל, ואולם לוז שם העיר הראשונה. למה קרא את זה בית אל? כי הוא ראה את המקום הזה, אדמת קודש היא, אדמת קודש פירוש מקום בתולה, מקום שהוא נפלא, והוא נולד מאישה בתולה כמו רבקה, ועשה לו הקדוש מכונש ולא היה בתואל שתימה את ביתו רבקה, לכן יעקב אבינו קרא את השם הזה בית אל. לכן בית אל, שהוא הר המוריה, למה נקרא הר המוריה? נותנים מוהר ומתן. מוהריה, מוהר, כסף ייתן כמוהר הבתולות. לכן נקרא, לדעתי, הר המוריה. כי המקום הזה שופע קדושה, שופע עשרות, שופע אצילות, שופע הכל. למה? כי הוא מקום בתולה, ולכן הוא נותן מוהר. מי שדבק בו, מתקדש, זה יעקב אבינו. עכשיו מובן למה יעקב כי נבלה עשה בישראל לזנות את לשכב את בת יעקב. כי בת יעקב זה שם שהוא שנתן את, זה שנתן את השם, אפילו שלמעלה כתוב ויצב שם מזבח ויקרא לו אל אלוהי ישראל, מיד מקטיב אחר כך ותצא דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב לראות מבנות הארץ. ותדבק נפשו בדינה בת יעקב, ויעקב שמע ובני יעקב. הרבה דבר פעמים חוזר על שם יעקב, ויענו בני יעקב ושכם, שמו אתכם, יעקב, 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 אבל מה מבקש מהם שמוע וליבי? למול. למה המילה? טוב, עשו את המילה, כי חרפה היא לנו, בסדר? עשו את המילה, באו על העיר בטח ויהרגו כל זכר. הרגו כולם, וזהו. ולכן אפשר לומר שכל גזירת יוון הייתה על שני דברים, אחד מהם, זה היה עניין של בתולה, כמו שתימאו את דינה, רצו לתמות כל עם ישראל, וגם כן עניין של מילה, רצו לבטל את המילה. למה? כי זה קשור עם העור מה שעשו בני יעקב. מי נולד מזה? מה כתוב אחר כך? כתוב אחר כך, ואני מסיים, שיעקב אבינו חזר ויאמר השם, איפה כתוב הפסוק הזה? הנה, פסוק א' פרק רמד ה', ויאמר אלוהים אל יעקב קום עלי בית אל. הלשון הזה אומר דרשוני, מה פשט? קום עלי בית אל ושב שם ועשה שם מזבח לאל הנראה אליך וברכך מפני עשב אחיך. ויאמר יעקב אל ביתו ואל כל אשר עמו, הסירו את אלוהי עמך ראשי בתוככם והתטהרו והחליפו שמותיכם, ונקום בנעלי על בית אל ועשה שם מזבח לאל העונה אותי. זה לא הנראה אליי, כתוב למעלה נראה אליך, וכאן כתוב העונה אותי ביום שרתי ויהי עמדי בדרך אשר הלכתי. מה זה העניין של מזבח? מה זה העניין של להסיר את אלוהיך?
זה מה שלקחו מהשלל, זה אמת. כמה הרגו אנשים בני שמעון ולוי? הרגו לפי ספר, יש ספר, לא מקדש מלך, עמק המלך, זה אחד מגורי אריזל, כותב שהיו 24,000 איש. ואותם 4,000 איש חזרו בשיטים שמתו על דבר זנות, פירוש שפגמו את הברית. ואותם חזרו בתלמידי רבי עקיבא. מה הקשר עם רבי עקיבא? למה רבי עקיבא צריך לסבול כל העסק הזה? למה? בסעתה שמיה, תסתכלו טוב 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 טוב, כתוב ככה, קום עלי בית אל ושב שם ועשה שם מזבח. אם תסתכלו בראשי תיבות, ויאמר אלוקים אל יעקב, אל יעקב, אל א', יעקב י', קום קוף, עלי עין, בית, בית, בית אל, בית. הנה מופיע ומתגלה שם עקיבא. עקיבא מתגלה כאן בפסוק הזה. אומר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב, אל תדאג. מה שאחרתם אותי להביא שלי, אני מבין הצעה שיש לך. כי עתידים למות בשיטים, עתידים למות כמניין המתים על דבר שמעון ולוי בני שכם, שרצו לעשות את הברית, ועתידים למות. וגם כן עתידים למות אותם תלמידים של רבי עקיבא שנתגלגלו בהם, כמו שכותב בגלגולי נשמות של רמ"א מפנו ועוד, אריזל. מדברים מזה. וזה היה אלו התלמידים של רבי עקיבא. אומרים לה, הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. כי זה כל זה כדי לצרף ולתקן את הנשמות האלו. אבל אחר כך תעשה מזבח. ממי יעשה מזבח? יעשה מזבח מרבי עקיבא בעצמו. כי רבי עקיבא יהיה עולה תמימה לשם, ויחזור לקדש את השם יתברך, אפילו שמתו לו 24,000 תלמידים, אבל עתיד. זה היה בשכם. ולכן רבי עקיבא, שכם, זה ראשי תיבות. בשכם, ברוך שם כבוד מלכותו. אמרתי את זה בסיעת שמיים, ואחר כך ראיתי בספר מגלי עמוקות, למהר"ם נתן נטע שפירא, עליו השלום מקרקובי, שהוא אמר את זה גם כן. אבל זה מובן למה המזבח הנראה אליך. שעתיד עקיבא, שהוא נשמתך, כמו שכותב אריזל בפרשת וחי, מדי אביר יעקב, אביר יעקב, אותיות רבי עקיבא, כך כתב בליקוטי ש"ס, מרן האריזל הקדוש, ולכן עקיבא הוא יתקן כל מה שאתה רואה. ואז תצא נפשו באחד, פירוש, אפילו שהדור ההוא יהיה מקולקל בעבודה זרה, ולכן הקדוש הוא אומר לו, הסירו את אלוהי עיניך מעליכם. פירוש, כל העבודה זרה, אלא תדבקו בשם אחד ושמו אחד, כמו שיעשה רבי עקיבא. וזה מה שבונה את המזבח, המזבח הזה אשר יעלה עליו, רבי עקיבא, לייחד את השם יתברך, ותצא נפשו בדביקות באחד ברוך. זה כל רמז קטן שלמדנו כאן בפרשת של וישלח, וזה אני חושב קשור מאוד מאוד לחנוכה, קשור לגזרות של יוון. הנה הבאתי שבנבלה יש שם בתולה ניסית ליום הרביעי, ויש שם אותיות גם כן לבנה, כי עם ישראל צריך להיות כמו הלבנה, והיה אור הלבנה כאור החמה. עתיד להיות אור הלבנה כאור החמה, זה כשיבוא משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן. נמשיך אחר כך לפרש את הניסיון של אשת פוטיפר, שהייתה גם כן עניין של גזרת מלכות יוון, של אנטיוכוס, ויוסף כמניין אנטיוכוס, עמד בינוס ויצא המצא, כמו שנראה בסיעת הנשמיה, עוד מעט בשיעור החמישי על חנוכה ועל הפרשיות. כל טוב לכם.